הבאים. ברוך הנמצא. איכם מאיפה? סדרות. הופה. כמה נפל אצלכם? 90, 100, משהו כזה. ביניהם אחד אצלי בבית. בדיעה ישירה. אתה רציני עכשיו? רציני, אני באתי לבית חדש. וואו. לא היה צבע אדום. וואו. פגיעה ישירה בבית. וזרק אותי 3-4 מטר הצידה. רק נס מנע מפגיעה בגוף. זה מפחיד. מפחיד מאוד. הילדים בטראומה, האישה בטראומה, אני בטראומה. שמה, זה נס? זה נס. למרות שאני אומר, חיים יש אלוהים, זה היה צריך ליפול על השכנים. ברוכה הבאה. תודה. איך קוראים לך? קוראים לי מרים. יפה, ומה זה המבטא? מאיפה את? אני באתי מהולנד. מהולנד? כן. החלטת לעלות מהולנד לפה, לנחל עוז? כן. בונה, הגרס באמת דפק לך את הראש. הגרס? כן. תגיד לי, אז במקום גרס חופשי, יש לך פה גרד חופשי. ומה היה רע בהולנד? בגלל כל האנטישמיות. כי פה חולים על יהודים, יש לכם טילים ולינצ'ים. היה גם רוקטות הכל, ואחד נפל על הבית שלנו. כל הסלון... וואו. אז כן. והייתם בממד? כן, בבית. מזל, מזל. כן, כן, אם לא, אני לא יושבת פה. מאיפה אתם? מנחל עוז. מה, כמה שנים בנחל עוז? אני הרבה. אני 60 שנה. ותגידו, למה לא עזבתם כל השנים? למה לעזוב? טוב פה. לא פחדתם? זה לגדול בסיטואציה מאוד קשה. קודם כל, לצערי, מתרגלים למצב הזה. מה, אתה נמשך לאזעקות? לא, לא, לא. אז מה? אבל זה הבית שלי. לומדים לחיות עם זה, זה לא מתרגלים, לומדים לחיות עם זה. תגידו, ועכשיו שירו טילים על ירושלים ועל תל אביב, היה איזו תחושה של סיפוק או לא? לא, מה פתאום. לא סיפוק, שמחה. לא, לא, לא. אתם לא מחליפים את שדרות. שום, לא מחליפים. פשוט אוהבים את הסבל. אוהבים את הסבל. ובתור שדרותים, אתם מרגישים שהממשלה מפקירה אתכם או סתם לא סופרת אתכם? מפקירה אותנו, בטח מפקירה. אני חושב לא סופרת אותנו. טיל אחד לירושלים יצא למלחמה. תחליטו, חבר'ה, זה לא מתאים לי, תחליטו. לא, לא, אני מפקירה. או מפקירה או לא סופרת, די. לא סופרת. והוא אומר מפקירה. ומה עשיתם בהולנד? מה עסקתם? אני עבדתי כקבאית. קבאית? כן, גם בעלי. אז באתם למקום עם הכי הרבה שריפות. כן, כן. אז בשבילכם זה גן עדן. התראה של כמה שניות זה נותן? זה 5 שניות, 15 שניות, מה זה? לא, זה פחות מזה, אבל העניין הוא שאפילו לפעמים הבום בא לפני ההתראה. אז הבום מתריע על ההתראה? זה יכול לקרות. האמת, מה שמפחיד זה לא הטילים, זה הזעקות. הסאונד מלחיץ. אתה צודק, הסאונד צריך לשים מוזיקה הודית של מסאז'. זה רעיון. ואז את שומעת, דוב אומר לך, את רוצה להיכנס איתי לממד? כן. טוב, מה אני אאחל לכם? הרבה בריאות, אתם אנשים מיוחדים וחזקים, איך אתם מחזיקים מעמד כל כך הרבה שנים? כל הכבוד. לא, אנשים רגילים. אני מדבר על הזוגיות, לא על הפצמרים. אוקיי. כן. איך קוראים לך? דנה. נעים מאוד, דנה. נעים מאוד. איך את רואה את הסבב הזה יחסית לסבבים קודמים? יותר כיפי או... האמת שזה הסבב הראשון שלי. בונה, איזה כיף, אה? זה סבב שלא שוכחים. בונה, זה חוויה לחיים. הסבב הראשון שלי, זה שם של סרט. ואיפה את גרה? אני גרה, האמת, הכי קרוב לעזה. 600 מטר. בגולדן רינג? כן. וואלה, איזה יופי. 600 מטר, אז את הבית הכי קיצוני כאילו? כן, אם יש חטיפה, אני ראשונה ש... ויש לך בן זוג? לא, האמת שלא. נו, ברור, מי יגור 600 מטר? איך תמצאי מישהו? תקשיבי, זבובים לא יבואו לשם. אז אתם נשארתם בנתיבות ב... אנחנו נשארנו בנתיבות תרתי משמע, היינו אמורים גם להתחתן בפעם ה... השלישית, דחינו את זה בגלל המלחמה. לא. זה הפך להיות פעם רביעית. וואו. כן, כן, כן. 4 פעמים ביטלתם חתונה? 4 פעמים. אז רגע, היה לכם את קורונה, אחר כך קורונה ש... קורונה. עוד קורונה. רביעי זה השומר החומות. שומר החומות, בדיוק. חשבנו שלא יהיה שום דבר, מה כבר יגיע? אתם לא מרגישים שהיקום מנסה להגיד לכם משהו? מה לדעתך? זה לא זה, זה לא מתאים! דניאל, את לא מבינה, מה, למה את משתקשת עליו? מה, חסר קופים בים? עכשיו ברצינות, מה לדעתכם הפתרון עם עזה? אז הפתרון זה פשוט להבין את מי הבעייתי ושמה לטפל, כי יש גם אנשים טובים. כן. אבל אני חושבת שבמצב הנוכחי כרגע צריך להפסיק את ה... לפחות את הסיוע ההומניטרי כל עוד הם... כן. הם יורים עלינו ככה. כן, הם גם חיים יותר מדי טוב שם. צריך פעילות מדינית.
וזה מה ש... ואת לא בעד להוריד אותם? אוקיי, בוא נגיד שנכסח אותם, נוריד אותם, מה תעשה? תעמיס אותם על מכוניות? אני לא אעמיס אותם, אני... אתה יודע, יש לי בעיה ביד. להפיל את החמאס, להפיל את החמאס. אבל אתה לא יכול. לקטוש אותם. תפיל את החמאס, שיקום ארגון אחר. יותר קיצוני. יותר קיצוני. ג'יהאד איסלאמי או טבעונים איסלאמים. טבעונים איסלאמים יותר קשים, קובי. אני חושב, פתרון מדיני, זהו. כן, המלחמות לא עזרו. כל המלחמות לא עזר כלום. לשחרר להם גם, שיצאו עובדים, לתת להם, לשקם אותם. הפתרון הוא כן לשקם את עזה, אבל עם המהנדסים של מירון, אפשר לעשות מעזה פנינה. בחוף של עזה אפשר לפתוח סניף של החוף של מוש. בוא, אתה יכול להזכיר את הבית שלך שהופצץ בתור Airbnb. יש תאריך חדש לחתונה? 28 לשישי. ככה נדע, מתי יש עוד סבב? לא מדברים על זה. בוא נעשה ריקוד טיק טוק לחתונה, מה אתה אומר? בבקשה. זה תמונת הניצחון של החמאס.